today's question for the Ask Project is from Isabel from the United States, who asked me about particular verses from the Torah which don't allow Jews to cut down fruit trees, even during war. What Isabel is asking about is the phenomenon of Jewish settlers, usually we assume youth, going to Palestinian fields and burning their crops, their olive trees, their fruit trees. And she's asking, first of all, how can they do this? And particularly when it's not allowed in Judaism. It actually says in the Torah, you're not allowed to do this even during war. So I went out to the Jewish settlements in the West Bank, and I first had to approach it looking at, first, do people believe that it's okay to do things like that? And then if they do, then ask them specifically about that verse. So I had to ask them about the concept of what here is called tag machir, or price tag attacks. And those are attacks which I assume are meant to commit acts of revenge towards the Palestinian population in return for something that the Palestinians have done, whether terrorism or stealing something from their settlements. These interviews were done in the summer of 2014 and the summer of 2015. There was kind of a long pause in between until I got back to the West Bank. It was actually filmed before this latest tragedy of a Palestinian baby being killed in a Tag Machir attack. אוקיי, נתחיל עם זה, שמה הדעה שלך על תג מחיר? על תג מחיר? כן. אוקיי, אז אני קוראים לי קובי, אני בן 33, עליתי לארץ לפני 14 שנים מצרפת. אוקיי. על תג מחיר אני חושב שזה עושה לנו נזק, זה עושה לנו לא טוב. אוקיי. אני חושב דרך אגב, אלה שהם עושים תג מחיר בלי הם לא חושבים על המשמעות של מה שיהיה אחרי זה. אסור להם לעשות את זה. אתה מכיר אנשים אני לא מכיר בכלל, אבל אני נגד, ואם הייתי מכיר אז הייתי יושב ואומר להם שלא. אוקיי. איפה אתה גר בעצם? אני גר בנוגדים עכשיו. נוגדים, אוקיי. מלפני 3 שבועות עברתי מירושלים לנוגדים, אז אני נגד, כי זה עושה לנו לא טוב, לתדמית של המדינה שלמה. בחו"ל זה יוצא לא טוב, ואם התג מחיר היה בכנסייה עכשיו בצפון, נכון? כן, נכון. אז הם לא מודעים למה שהם עושים לנו. תעשו לנו טוב, גדעון אתמול אמר לי, אני לא רוצה שיהיה להם רע, שהם לא יעשו לי רע. הערבים, הפלסטינאים. כן, שלהם יהיה טוב ושלי יהיה טוב. אני לא אומר תלך תעש להם, לא, נגד, קומפלט, 100%. ומי שיעשה את זה, אז תדעו לכם חברים, אתם עושים לנו נזק תדמיתי לכל מדינת ישראל. אתם עושים לנו לא טוב, ואנחנו לא גאים בכם ולא תומכים בכם. זה הדעה שלי, אני מצטער. יש לך מה להוסיף לזה? יפה. מילים דורבנות, אין מה להוסיף על משהו. כן, נכון. השאלה היא על נושא התג מחיר. קודם כל, האם אתה מרגיש בעד או נגד כל הנושא של תג מחיר כנגד פלסטינים? אני חושב שהתג מחיר אולי הוא לא... התג מחיר הוא לא... איך שעושים את התג מחיר הוא לא נכון. יש צורות מסוימות לתג מחיר. לבוא ולנקב צמיגים של רכבים של אנשים אחרים שגם לא בטוח שאתה יודע אם הם חפים עם פשע או שיכול להיות שאולי הם לא קשורים. יש שני סוגים לתג מחיר. יש את התג מחיר שהוא הלא רצוי, שזה לבוא ולחבל בדברים של אנשים אחרים, ויש את התג מחיר של לבוא ולהגיד, אוקיי, פגעתם בנו, נבנה, נעשה התיישבות. נבנה יותר בתים, נרחיב את האזורים שלנו, וזה התג מחיר האידיאלי. לא לפגוע באנשים שהם אולי חפים מפשע שאנחנו ספק יודעים, לא יודעים. אבל למה השני זה בסדר לעשות? מה זה השני זה בסדר? לבנות, כאילו. כן. להראות להם, חבר'ה, אתם לא פוגעים בנו, אתם לא מצליחים להוריד לנו את המורל, אתם לא מצליחים לבוא ולפגוע בנו בנפש, במורליות שלנו, ולבוא ולהמשיך לבנות ולהראות להם שאנחנו כאן ושאנחנו נמצאים פה ושהם לא יוכלו להזיז אותנו, לא בצורה שהם רוצים להזיז אותנו, שהם רוצים להזיז אותנו רק בכוח ולפגוע בנו, ולבוא ולהגיד כאילו, חבר'ה, אתם פוגעים בנו, אנחנו באים, בונים, אתם רוצים שלום, אין בעיה, אנחנו בכיף נעשה שלום, אנחנו לא רוצים לפגוע בכם. לא תראה מישהו שבא
לא תראה, לרוב לא תראה, אני אומר, מישהו שבא וזורק אבנים, או שבאמצע הלילה בא, הופך, לא יודע מה, מנסה לפרוץ ליישובים. לא תמצא אצלנו, אצל היהודים, דבר כזה. השאלה המקורית זה כאילו על עצי זית, להרוס, לשרוף או לחתוך עצי זית, לא. ובגלל בתלמוד זה כתוב לא... רק על אשר תדע, כי לא עץ מאכל הוא, איתו תשחית וקרה. דבר ראשון זה לא... אם זה לא שלך... אין בעיה, אני אומר, אם זה לא שלך, אין מה להרוס את זה. כאילו... מה זאת אומרת? מה? מה זאת אומרת זה לא שלך? זה אלה ש... אני בא אליך הביתה ואני רוצה לקחת ממך משהו בלי רשות, אני לא יכול לבוא ולקחת בלי רשות. אוקיי, אותו דבר, קל וחומר על להרוס. יש דרכים שונות כדי להגיע למצב הזה, למצב הרגיש הזה של הסכסוך בין שני העמים, למצב שאתה תבוא ותהיה צודק ושיהיה לך לגיטימציה למה שאתה עושה. אמרתי כמו של דוגמה לבנות. לבוא ולהשחית עצי זית של אנשים אחרים זה לא נכון, במיוחד של הפלסטינים. גם אם אנחנו בעימות איתם יומיומי, זה לא המקום לבוא ולעשות את זה ככה. אז אלה היהודים שעושים את זה, אם זה כתוב בתורה לא לעשות ספציפי על עצי מאכל, אז איך הם יכולים לעשות את זה אם זה עבירה, לא? זה עבירה על החוק, הם לא יכולים לעשות את זה, זה פגיעה ברכוש של מישהו. תאר לעצמי שהרשויות כבר עושות את העבודה שלהם. אני מתאר לעצמי שרשויות החוק עושות את העבודה שלהם במישור הזה. אתה חושב? אני בטוח. אתה חושב שהם עושים מספיק בנושא הזה? אני לא יודע. עדיין יש בעיה מאוד גדולה של כריתת עצי זית, של ניקוב צמיגים. אתה העלית את הנושא הזה במזרח העיר ירושלים. יכול להיות שזה של זרם קיצוני בחברה. אני יכול להגיד בוודאות שזה לא רוב, שזה לא הרוב, שזה מיעוט מאוד בחברה הישראלית, אצלנו המתנחלים. וזהו, אני מתאר לעצמי אני בטוח שרשויות החוק עושות את מה שמוטל עליהם. יש לי שאלת המשך קצרה. כן. על מה שאתה אמרת מקודם, על זה שאם אתה קוראת עץ של מישהו או מנקב את הצמיגים שלו, אתה לא יודע אם הוא באמת היה קשור לזה. עכשיו, הרבה פעמים כשבונים שכונה חדשה להתנחלות, לאפרת או במזרח ירושלים או משהו כזה, אני לא רוצה להתייחס לשאלה הזאת, כי אני בעצמי לא יודע מה הולך שם כשמתירים אישורי בנייה ודברים כאלה ובאים ובאמת הורסים עצי זית, אני לא יודע להגיד לך, כי אני לא מבין בזה. אני מתאר לעצמי שבממשלה, כשנותנים אישור בנייה על דבר כזה, אז עושים את השיקולים ואת החישובים שלהם. אז קודם כל, מה דעתכם על הנושא של תג מחיר, של כריתת עצי זית, דברים כאלה? דעתנו שזה בכלל לא נעשה על ידי חבר'ה יהודים. כמה פעמים תפסו חבר'ה מהמגזר הערבי שהם בעצמם עושים את זה, פשוט רושמים תג מחיר. התקשורת קודם כל רצה להאשים את הנערים. קורה לפעמים שגם הם עושים, אבל רוב הפעולות לדעתי לא נעשו במסגרת של נערים שעושים את זה. לא רק זה, עוד משהו שאני רוצה להוסיף. הרבה פעמים יש מצבים שהיום אנחנו מגלים שיש מצלמות באמת, שערבים מתגרים, עושים כל מיני דברים, ורואים רק את התגובה של הישראלים. וזה דבר שצריך לקחת מאוד בחשבון. אבל זה לחתוך עצי זית, ספציפי. זה אנחנו לא מסכימים. לחתוך ולא לעשות... שום פגיעה בשום אחד, אנחנו לא מסכימים שום אלימות. הם באנו ולא ענו בעיה. אוקיי, ומבחינת הדת, שזה כתוב בתורה, לא לחתוך, רק אשר תדע, כי לא עץ מאכל הוא. כן, ידוע, שבת שעברה זה. כן. אז מה אתם מרגישים שהקשר בין הפסוק הזה לכל הנושא הזה? זה היה השאלה המקורית. האם זה מה שהופך את זה לאסור? האם זה מעבר לכך? ודאי שאסור. שום השחתה. שום השחתה של עץ פרי אסור. גם העץ שהוא לא פרי זה רק לצורך מלחמה או לצורך מצור או לצורך דברים כאלה, לא סתם.
בן יקום בבוקר והתחשק לו לקרוא את העצים, אז הוא קורא. ואני מניחה שחלק מהאנשים שכן עושים את זה מהצד היהודי, הם מרגישים שאנחנו במלחמה, אז זה מה שהופך את זה לבסדר. אתה מסכים איתם? לא, עדיין התורה אסרה לעקור עצי פרי, גם לא במלחמה, לא עוקרים עצי פרי. רק עצי נוי. What do you think of Tag Mahir? Tag Mahir, I'm not sure who that is. What? Tag Mahir. Tag Mahir. When people around here do things to the Palestinian population in revenge. Like, let's say, price tag. Yeah, couldn't remember the word. Price tag attacks. So since it's a short answer, I don't Like, know. after the bail, like, what? Like, Tag Mahir is very good. Lama? באיזה בחינה? לא, זה יוטיוב, אל תגיד או דברים. מבחינת לא, שתגיד האמת, נו. מכולת? מה? תג מחיר מבחינת מכולת או מבחינת לא, נקמה. נקמה. אני חושבת שהאדישות, איך אומרים אדישות? Passivity or... אדישות זה פשע. אז את בעד? אוקיי, אז השאלה פה... טוב, נלחם למען הצדק ועושה משהו אז כדי השאלה... שנפסיק להיות קורבנות של הטרור ושל אז מזרח רגע, התיכון, זה מצוין. אז את בעד נגיד שאני אלך לכפר פה נגיד ואני אשרוף להם כל העצים. אני לא חושבת שאנחנו עושים את זה, הם לא עושים את זה. אז מה זה תג מחיר? מי ששורף זה הערבים ששורפים לעצמם, ואז אומרים שזה תג מחיר. אז מה זה תג מחיר? את אומרת שתג מחיר זה תעזור לי, טוב? דני. מה זה תג מחיר? אתה מסכים, הוא ליכודניק דרך אגב. למרות שהם יותר שמאלנים מהשמאלנים. אוקיי. אז מה זה תג מחיר אז? זה אנשים שלא שותקים ושפועלים, שלא נותנים ליהודים להמשיך להיות קורבנות של הטרור, של המחבלים, שפועלים כדי שגם הם יירתעו, כבר אין הרתעה. אז מה הם עושים? מה? מה הם עושים? תני דוגמה שתג מחיר עושה. שזה בסדר, שזה את בעד. הם מיישבים את ארץ ישראל בכל מקום. אני חושבת שזה מצוין, ואני בעד כמה שיותר. אם תראה את הערבים איך הם פרוסים פה בשטחים. אוקיי, אבל מה הם עושים? כאילו, תג מחיר זה לא... שמעת על תג מחיר? כן, הרבה זה סתם המעלילות שווא. אם אני הולך למסגד... בוא תגיד לי מה הם עושים ואני אגיד לך אם אני בעד. אוקיי, אני הולך למסגד ואני רושם תג מחיר מוות לערבים. טוב או רע? בסדר, לא מזיק. למה? לא מזיק? פלסטינאים באים לכאן ואומר יהודים לאושוויץ. מה? טוב או רע? פלסטינאים רושמים פה יהודים לאושוויץ. אני אגיד לא צריך, יש לנו כבר אושוויץ פה. את אושוויץ פה. יש פה שואה, שואה, טרור זה שואה, מכחידים אותנו, איך היית מגדיר את זה אחרת טרור, אם לא שואה? שואה. כן, שואה. אוקיי. עוד הרווחה דוגמה. עוקרת ילדים מביתם, זה שואה. למסחור ולכלכלת מדינת ישראל, כבר 60 שנה, זה שואה. על מה את מדברת? על הרווחה עם מחשימה מזכרה מהנציאדה. אוקיי. מה עוד? אני שורף מסגד. אני שורף אני חושבת מסגד. שהם יותר גרועים מה... רגע, אני שורף מסגד. נגד. למה? אף אחד לא... אני לא חושבת שצריך להצית שריפות בכלל. לא לכאן ולא לכאן, שזה פשע וזה פלילי. אוקיי. את מאמינה? כאילו, את דתייה בכלל? אני מסורתית. מסורתית? אוקיי. אז אם אני אשרוף... רגע, אם אני אשרוף עצים של נגיד עצי זית של פלסטינאים בנקמה, זה בסדר? לא בסדר. למה לא בסדר? כי זה הטבע, זה שייך לאלוהים, לא שייך לאף אחד. אוקיי, אז תג מחיר אם זה משהו שלא פוגע באף אחד ולא פוגע ברכוש. מה הם עושים? אני שואל אותך מה את עושה. לא, אותם אני גם שואל. חוץ שהם לומדים תורה והם מתיישבים בכל מקום שנראה... אנחנו מדברים על אנשי תג מחיר? על כולם, גם תג מחיר וגם כולם, הם
תשמע, אי אפשר להיפגע מהטרור בלי סוף ולשתוק, כמו שהיהודים עשו בשואה. פשוט שתקו ולא נלחמו. שאלה שאנחנו הולכים לשאול זו שאלה כללית על הנושא של תג מחיר וכריתת עצי זית. כן. קודם כל, אפשר לשאול אותך מה דעתך באופן כללי על הנושא? תג מחיר? כן. נגד. נגד. אוקיי. להמשיך? אבל כן, מה הוא אומר? למה הם עושים את זה? למה עושים את זה ולמה אתה נגד? לא, בקשר אז יש לנו פה פסוק ששלחו לנו לחו"ל. ותסלח לי על זה שאני מקריאה את זה ככה. רק עץ אשר תדע, כי לא עץ מאכל הוא. אותו תשחית וקראת ובנית מצור וגומר. יפה. אז אלה שעושים תג מחיר, למה הם הולכים נגד התורה? הרי בפסוק כתוב שככה צריך לעשות. מה? זה פסוק שאסור לכרות, שאסור להשחית עץ. אסור. מה, יש פסוק שמותר? זה לא, אלה שעושים את זה לא הכי צמודים לתורה לגמרי. הם בערך עם התורה. אין להם בעיות, כל מיני פסוקים. יש פסוקים שהם לא הכי צמודים לזה. אז אתה מרגיש שהם עושים את זה בסיבות לאומניות? כן, וגם הפסוק צריך ללמוד את זה טוב. הפסוק הולך על המלחמה כוללת שהולכים לנצח את העיר הזאת, אסור להשחית את העץ. אבל אם לא הולכים לנצח בין כה, אז יכול להיות שזה לא בעיה בכלל. אז אם מפסידים במלחמה, אז דווקא אפשר אולי להשחית אפילו את עצי הזית או דברים אחרים. יכול להיות, בדיוק. יכול להיות שמבחינת הפסוק אפשר להשחית את עצי הזית, כי זה לא בעיה בעץ עצמו, זה בעיה בעיקר, יש לזה עוד סעיפים בשביל שיהיה איסור. אבל בכל זאת אני אומר גם שאילו שעושים את זה הם לא הכי צמודים לתורה. זה שני דברים אמיתיים. ולמה אתה ספציפית נגד הנושא של תג מחיר, כריתה וכו'? כי זה התגרות בערבים, וזה לא אין לזה שום אפקט חיובי אמיתי. אחרי הכל זה משהו יצרי של תג מחיר, כריתת עצים, דברים כאלה? קטסטרופה, לא... ממש נגד. כן, לגמרי. כן, לא בעד. אוקיי. למה אתם חושבים שעדיין עושים את זה חלק מהמתנחלים יהודים, ישראלים, מה שלא יהיה? א' כל זה קיים גם מהצד השני. דבר שני, אני מאמין זה קיים כאילו איזשהו כעס כלפי הערבים, אין מה לעשות. רוצחים פה אזרחים חפים מפשע, אני יכול להבין בן אדם שהוא קצת אימפולסיבי שיעשה דבר כזה, אבל אני לגמרי לא תומך. תן דוגמאות של כל מה שאמרת, התחלתי עם הערבים שעושים אותו דבר, תן דוגמה. אותו דבר, אני עובד פה כבר כמה שנים אצל חקלאי ביישוב שנקרא פני קדם, יש לו כמה עשרות דונמים של קרמים. כל הזמן ניסיונות של לשרוף לו את הקרמים, גם כן לעקור לו את הגפנים. הרבה, אני מכיר את זה מקרוב, אבל לא דיברתי על זה, דיברתי יותר על המקום שנרצחים פה אזרחים חפים מפשע, כאילו. אוקיי, תן דוגמה על זה. לפני חודשיים, פה ממש בצומת הזאת נרצחו 3 ילדים. זה השלוש ילדים. שבוע אחרי זה ניסיון דריסה. זה קורה כל הזמן. יש גם טרור שקט בירושלים של בקבוקי תבערה ואבנים פה על כל הצירים. אוקיי. והיו גם... היו גם תג מחיר נגד הערבים פה באזור? יאללה ביי. פה באזור פחות, יותר באזור השומרון. אוקיי. והאם אתה מרגיש שהתג מחיר שערבי יעשה ליהודי, לדוגמה כריתת גפנים ולשרוף את הקרן וכו', זה מקביל וזה אותו דבר כמו שאם יהודי עושה את זה דבר דומה לחקלאי פלסטיני? כן. ואתה רואה את שני הדברים באותה החומרה? כן. אוקיי.